אז אמנם מצעד החיים המסורתי יצא לדרך מחר באושוויץ בירקנאו, אבל אנחנו נמצאים כאן היום בבודפשט. גם כאן יצא היום מצעד חיים שיפתח את האירועים שאנחנו צפויים לראות ולהשתתף וללוות גם מחר. אנחנו מציינים השנה 80 שנה לשואת היהודי הונגריה, וסדרה של אירועים שתתקיים כאן בבודפשט בעצם תלווה את האירוע הזה שאנחנו מציינים פה לקראת, כפי שציינתי אותו, מצעד מסורתי שיתקיים בפעם ה-36 מחר על אדמת פולין. אז קצת עם מה שראינו כאן בימים האחרונים, קודם כל שורה של תקסים מרגשים, גם אלה זכרה של חנה סנש, אותה הצנחנית שנרגעה על אדמת, נרצחה על אדמת יוגוסלביה, גם עדויות של שורדי ושורדות שואה מהונגריה, שמענו גם את בני הקהילה המקומית והכל כמובן, גם בהקשר למה שקרה אז, אבל גם עם התייחסות לשבעה באוקטובר ששמה את האירועים האלו מן הסתם בזווית אחרת. היום עוד אירועים שהתקיימו כאן בעיר הזו בבירת הונגריה וילוו את המצעד, הם יציאה של רכבת החיים עם מאות תלמידים ממוסדות חינוך בהונגריה, לא יהודים, שיצאו מבודפשט לפולין, וגם טקס שיערך בתחנת הרכבת קלטי, ממנה יצא הטרנספורט הראשון שלמעשה החל במסע רציחתם של יותר מחצי מיליון יהודים הונגרים שנרצחו בשואה. המצעד המרכזי באושוויץ בירקנאו יתקיים מחר, כפי שציינתי, בפולין. השנה מן הסתם את המשלחת ילוו גם חברים נוספים שלא היינו רואים כאן כבכל שנה לאחר השבעה באוקטובר, אם זו משלחת שתכלול חטופים ששוחררו, שלושה במספר, שבעה שורדי ושורדות שואה ששרדו את הטבח של השבעה באוקטובר, ראשי רשויות, בני משפחות של חטופים שעדיין בשבי, ושל חיילים שנהרגו במלחמה הזו. כל הדברים האלו יקרו ביממה הקרובה, ואנחנו כאמור נלווה את המצעד הזה גם מכאן מבודפשט וגם מחר מאדמת פולין.